צבעים כהים, צבעים יותר חזקים כמו שחור, חום וסגול. מתחילים. אתם זוכרים שדיברנו על שגל? מי שצריך להסתכל על הציורים ולבוא ולראות ציורים של שגל? מה שהשם אומר לו מהר, אברהם חושב אם זה בסדר, אם זה לא בסדר, אם הוא יכול, נועה? בוא נעצור שנייה, לאן הלך אברהם? מישהו זוכר את השם של ההר? ישראל. שזה שמיים. יפה מאוד. יפה מאוד. אורה?